404 Amud 9. 404 Amud Tesha. Hakdama Rayonit. Torato Shel Mashiach Besod Sheker Hachen. Ben Emet Lesheker. Amru Chazal. Torah She'Adam Lomed Be'olam Hazeh. Hevel hi lifnei Torato Shel Mashiach. Kohelet Rabbah Yud Aleph Chet. Heyot Shene'emar Sheker Achen Behevel Hayofi. Mishle Lamed Aleph. Lamed. Efshar Lomar Shebet Bechinot Hen Zu Le'umat Zu. Torat Ha'olam Hazeh Torato Shel Mashiach. Torato Ha'olam Hazeh Yofi. Chukiyot Ratsionalit. Torat Olam Hazeh Emet. Tov. Yotzer Or. Torat Olam Hazeh Hevel. Yaakov. Hayetzer Hatov. Torato Shel Mashiach. Chen. Shakef Izun Pnimi. Ma'al Chukiyot Ratsionalit. Sheker. Ra Bekdusha, Bore Choshech, Tzad Hamamashut Sheba Choshech Bekdusha. Kain, Esav, Hayetzer Hara, Bekdusha. Ze Shesheker Kshur Lechen, Rainu Beparshat Noach, Noach Haya Ben Sheker Shanim, Noach היה בן 600 שנים כאשר נכנס לתיבה בסוד הזרע זרע רע שאותו קוברים שתי הפרשיות שבאות לאחר מכן לך לך שווה יופי לך לך שווה 100 לך לך שווה יופי וירא במספר סדרי שווה יופי במספר סדרי שווה הבל עוסקות בהבל היופי ואברהם בן מאת שנה בהולד לו את יצחק בנו בסוד אמת כאשר ליצחק מלאו הבל שנים חלה עקדתו ואמנם בריבוע של יוד פעמים, יוד בסוד יופי, 100, ישנם 100 רבועים, 121 קוד קודים, 220 צלעות, ויחד הם אמת, 441. היות וחברנו מיוסד בעיקר על שקר החן, זוהי למעשה תורת קין, קין במספר סידורי, שווה עשיו, במספר סידורי שווה נחש, במספר סידורי שווה 43, 43. שלעומת תורת הבל. מדובר בתורת הנחש, הנחש שווה משיח, מכינת רוח אפינו משיח השם, ראשי תיבות רמי. ריחה דלת. רמי, לשאלה ממתי יש דבר כזה שקר, חושך, רע או מוות, בקדושה. ישנה התייחסות לכך בזוהר הקדוש בקשר לאיוב, שכל חטאו היה שכפר בקיום הרע בקדושה. בתיקון על כך הוא סוד המים האחרונים. אחרון שווה אור חן. אחרון אותיות אור חן. בחינת תורתו של משיח. שאז נוהגים לומר, זה חלק אדם רשע מאלוהים ונחלת אמרו מאל. איוב חף, חפתת נכון. הנזכר לאל מבואר בעריכות בגוף הספר בסוד נשמת משיח. נשמת משיח, תיבות חן, נוח, נשמת משיח.
כמובן, גם את תורת השקר יש להלביש בלבושים של אמת, מה שנקרא אורות דתוהו, בכלים דתיקון. אורות דתוהו, שמבחינת עשיו, שקר אחר, משיח בן יוסף, בכלים יופי של תיקון, שמבחינת אמת ליעקב, הבל היופי, משיח בן דוד, וכן שקר אחר בהבל היופי, שווה 316, כמניין ישו. בסוד משיח בן דוד, עדיין בלעומת זה, שקר החן והבל היופי, שווה 290, שווה מיריון. בסוד משיח בן דוד העתידי, כפי שהתבר בהמשך בעזרת השם, החותמת של פרשה בראשית היא, ונוח מצא חן בעיני השם בראשית וב, בסוד היכולת להפוך כל הנחה על פיה, כתכלית, תכלית שווה תיבת נוח. הבריאה בבחינת נשיא התפחים, הוא אם כן סוד הנחש הרמאי, שעליו נאמר איש תפוחות, משלי ת' זין, כ"ח. זה הנחש, בראשית רבה, כ'. זוהי תכלית תיקון הכלים, הגופים והעולמות, הבגרות הנפשית והפיסית שעליה ננסה לנשוף בחברנו זה. והוא הכלי המתוקן לנשיאת אור אין סוף, ברוך הוא, כשם שהוא גם הכלי לברור האמונות, אמונות השקריות השונות, האמונות השקריות השונות שהעולם הזה מלא בהן. ונגיע לאמת, אמת ברמה של הבדלה מנוגדת לשקר והקשורה לתורת העולם הזה. אמת ברמה של המתקה מקורה בשקר, צומחת מן הזרע, הגרמה רמה, עצם הלוז והקשור לתחיית המתים בסוד היציאה מן הטבע. ויש בכל הנזכר לאל גם משום פעולה הצלה לכל הרעים, בני הטובים שרוצים להטביע אותנו מהמבול עם התורה העצומה שמצד הבל, מעיינות תהום רבה ורבות השמיים יפתחו. תהום רבה אורות השמיים, תורה, אותיות נוטריקון, תורה, תורה, תהום רבה וערובות השמיים, שהרי סך הכל מדובר כאן במילה אחת, קט קטנטנה, בת שתי אותיות בלבד, חן, והוא נוח, האיש הקטן, רק שתי אותיות, כפי שמשתקף לו שם באישון, באישון, בחינת מועט מחזיק את המרובה, הגרגיר חרדל הנמשל לעולם הגדול, שנאמר בו ונער קטון נוהג בם, ישעיהו י"א. אז באו אל טבע בעגלה וקיבלו מיליון דולר את העגלון. שווה קטן.